אז מה מביא איתו ראש השנה? רימון, חולצה לבנה, תפוח בדבש, ארוחת חג, ואת קריאת אחד הסיפורים הכי דרמטיים וטעונים במקרא, עקדת יצחק. גדולי האומנים ציירו את העקדה, היא מופיעה בפיוטי החג ובקריאה בתורה, אבל העוצמה של הסיפור הזה לא קעתה עם הזמן, והיא מזמנת אין ספור פרשנויות, אפילו היום. את הסיפור כולם מכירים. אלוהים מעמיד את אברהם בניסיון הקשה ביותר שאפשר להעלות על הדעת. להקריב את חיי בנו במו ידיו. רגע לפני שאברהם שולח את ידו אל הנער, מופיע מלאך, אוחז בידו, ואייל מגיח בין השיחים. בפסל השינה והעץ שיצר האומן הגרמני סימון טרוגר במחצית הראשונה של המאה ה-18, מגולף בכישרון רב רגע השיא של סיפור העקדה. הדמויות מביטות מעלה אל מלאך השמיים, שמגיע בדיוק ברגע הנכון, ומציל את המצב. בכמה מן היצירות, כמו בציור השמן הזה מאמסטרדם של גבריאל מצו, מופיעות רק חלק מהנפשות הפועלות. הציור מתאר באופן קודר ודרמטי את הרגע שבו אברהם שולח ידו אל המאכלת ועומד להקריב את יצחק. מתחת לשמיים קודרים מענני שערה, שוכב יצחק כפות על מזבח אבן, ומעליו עומד אברהם שמביט כמו מעבר למסגרת של הציור, ממתין לנס. בצד השני של העולם, במאה ה-19 באיראן, הדמויות בציור נראות מאופקות, אבל הרושם שהן מעוררות מטעה. הפנים שלהן, ובפרט העיניים העצומות למחצה, מרמזות על אקסטזה דתית רבת עוצמה, ועל הדרמה הרגשית והרוחנית שמתחוללת בנפשה של כל דמות. סביב לראשם של יצחק ואברהם, שהאסלאם אימץ לחיקו כחלק מנביאיו הרשמיים, נראית הילה של אור נבואי, ולצידם דמויות שמיניות שמשתתפות באירוע. יצחק הוא הראשון שנימול בגיל 8 ימים, והקשר ההדוק ביהדות בין העקדה לברית מילה מתבטא באזכורן יחד, ברית אברהם ועקדת יצחק. זה כנראה גם ההסבר לקישוטי הסכין הזאת, שגולפה במאה ה-17 באיטליה. הסכין העשויה עץ, כסף ופלדה, היא בעצם סכין מילה שדמויותיהם של אברהם, יצחק המלאך והאייל מגולפים בה. בתחילת המאה ה-20, המבט על סיפור העקדה מופנה לדמויות אחרות. מרדכי גומפל, שעלה לארץ מגרמניה ערב מלחמת העולם השנייה, פיסל את היצירה ראש אייל כחלק מהשאיפה של אומנים שעלו מהגולה לגבש זהות ישראלית יהודית. אחת הפרשנויות שניתנה ליצירה קושרת אותה לעקדה. שיא הדרמה מאחורינו, ונותרנו עם ראשו של האייל, עשוי אבן מקומית שמזכירה אבן מצבות. שפתיו של האייל עם החיוך המרומז מייצרות הזדהות עם הדמות שהקריבה את עצמה רק כדי שיצחק ימשיך לחיות. אצל הצלם עדי נס הופך את הטרגדיה של המלחמה הנצחית לייאוש ממלחמת הקיום. הקורבנות ביצירתו של עדי נס הם אנשים שקופים, משולי החברה, מלוכלכים, אולי חסרי בית, פניהם מוכתמות והם מתפלשים בזבל. הילד ישן בשלווה, פני האב חרושי דאגה. העגלה שמשקפת את תרבות הצריכה היא המזבח, ופיסות העץ בתחתית העגלה הן חומר הבעירה. המציאות הכלכלית היא המאכלת שמאיימת על הבן והאב, והן אף רמז לאייל שיציל את שני הקורבנות האלה מגורלם. סיפור העקדה ממשיך ללוות אותנו, והמשמעויות החדשות שנקשרות בו תלויות בתרבות, באידיאולוגיה וברוח הזמן. הסיפור שמציע נקודות מבט מגוונו, של האל, של האב, של הבן, של האייל, של המלאך, אפילו של האם שנעדרת ממנו, מזמין אותנו לקרוא בו שוב ושוב, שנה אחר שנה, בראש השנה.